אור, טוב שבאת, צריך לקחת את כל הכיסאות למחסן. סבבה, אני פגשתי עכשיו את זה. אמא, יש מלא עבודה, נדבר אחרי זה על מה שאת רוצה. בסדר? אה, ממש טוב. כן, אה? גם שמעתי שמלא אנשים מתכוונים להגיע. נו, את מתחרטת שעזבת טוסטר לפני ההצלחה הגדולה? קצת. אז זה לא מאוחר. הטוסטר תמיד יקבל אותך בידיים פתוחות. גם זה שאתם עוזבים לתל אביב לא יעצור אותנו. תקבלי משמרות מתי שתרצי. מה זאת אומרת, עוזבים לתל אביב? אני התכוונתי לספר לך בדיוק. לספר לי מה? אתם עוזבים את השמורת? מתי? אלון? בסוף השנה, אנחנו חייבים לעזור. ממתי אתה יודע על זה? שבוע? קצת פחות? אבל... אני לא מאמינה שלא סיפרת עליי את זה. נלך אחריה. עשיתי פדיחה? לא אתה. חכי שנייה. אני התכוונתי לספר לך. מתי בדיוק? אחרי שכל השמורת ידעה על זה חוץ ממני? אני פחדתי ש... שמה? פחדתי שאם תדעי שאנחנו... שאני עובר, ש... שתרצי שניפרד. למה שאני ארצה לעשות דבר כזה? כי זה קשה להישאר זוג שגרים רחוק. זה הרבה יותר קשה להישאר זוג שמסתירים דברים אחד מהשנייה. צודקת. אני מצטער. אז מה את חושבת שיקרה כשנעבור? יהיה בסדר, נכון? לא יודעת. אני צריכה לחשוב. מה לחשוב? תורני, מזה אני פחדתי. תפסיק לפחד מלפחד. זה אומר שאכפת לך, שאתה מרגיש. אוקיי. אתה בעצמך אמרת שזה לא שווה כלום אם אנחנו מסתירים דברים אחד מהשנייה, נכון? בואי ניכנס. בא לי לעשות דברים אחרים עכשיו.